אוהבים שטות, אנחנו אוהבים כדורגל. ואמרנו, למה לא... אין לנו אג'נדה, אין לנו אג'נדה של להיות שיקורים. יש לנו אג'נדה של לבוא בראש טוב למשחק. אז מי אוהדים שיוצאים 10 דקות לפני המשחק ומגיעים למגרש? הפכנו להיות אוהדים שיוצאים 3 שעות לפני המשחק, באים לפאב, מתדלקים קצת. קמים זה להיכבד דרך, פעיס, חדיון, נשמע רעת. אין שום דבר כיף בעונה הזאת. לא באמת, כאילו מה... מה כיף לי בלא לנצח 13 משחקים ברציפות? אבל זה אחד הדברים הכי יפים שיש לך בחיים. זה אחד הדברים הכי יפים, כי זאת אהבה. ואז בא, יש את הדברים הרעים ויש את הדברים הטובים. יאללה, יאללה, אפוי, יאללה. כל אחד אם היה לנו 10,000 איש, אני לא הייתי יכול להיות חבר של בודה. בחיים לא, בגלל שאנחנו כאלה קטנים וכאלה ביחד, זה כל העניין. אנחנו נוסעים משחק, אנחנו יודעים שהולכים לנצח. יש בסוף קורה אחרת, זה... כבר לא אנחנו אשמים. משחק בית, יהיו מספיק אנשים לדחוף את הקבוצה הזאת. משחק חוץ, כלומר הכל עוד נחשב, אסור לי לעשות משחקי חוץ. אנחנו דואגים שהפועל כפר סבא בשום משחק לא תהיה לבד. שישה משחקי ליגה בכפר סבא, שני שערים יש לך. יוספי, נו, נו, נו! בן לוז עם הכדור, וזה צריך להיות שם, בן לוז! לא, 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 וואלה! קהל צריך פתעה. אני רוצה להגיד הקהל של מכבי פתח תקווה. יש להם קהל? אין להם קהל. יש להם בדיוק אנשים למניין. אם אתה רוצה לשאול על הקהל, הם פתחו תפילת ערבית והבדלה. לא, חבולה, נתלוק ועלה. מיית הבועל, מנתברת עורם. עכשיו ועלה. חפש את ברוכיאן. וברוכיאן! יאי! ברוכיאן לא מנסה את זה. הכדור יוצא החוצה. הלך למשחקים. בסדר, זה נראה טוב בינתיים. אנחנו משאיר את הכדור לבן לוז. בן לוז מחפש עמדת פיבוט, עושה את זה ברגל שמאל. הם תמיד טובים, אבל הם אוכלים איזה גול מאפן ולקראת הסוף ואוכלים אותם. הם תמיד נראים טוב. אנחנו להיות אמיתיים ולהגיד את האמת. כבר סבא, במשחק החוץ שלה היום, נראית יותר טוב מביתר ירושלים. היא גם הגיעה ליותר מצבים, היא גם החמיצה יותר. עכשיו למקום נערים, מנסה לעשות את הכניסה לאמצע, נותן את הכדור לסומבו, וסומבו נכנס, תראו כמה שחקנים של ביתר ירושלים. לא, עכשיו פנדל! לא היה! פנדל, שחיקה, ופנדל, ושחשבה על יצחקי, שלמה אומר שאין. עוד מעט נראה, ביתר ירושלים מקבל את פנדל בדקה, השמונים. שמונה. שופט פחדן, הוא רואה את הקהל, הוא פחד. פחדן, שורק. הכי קל על הפועל כפר סבא לשרוק. הכי קל על הפועל כפר סבא והכי קל לזכות ביתר בטדי. הכי קל. דרך הוא פחד בחייך. הוא קופץ אחרי הדבר, גם אם הוא נגע בו. הוא קופץ אחרי הביתה, הוא קופץ אחרי הביתה. תסתכל מתי הוא קופץ. אם לא שוקים לגבי פנדל שלא היה ולא נברא דקה 88, זה לא הפועל כפר סבא. אני שואל אם אתה מסתבר נכון. איביקי כבר עשה שני פנדלים העונה, הוא לא עושה את זה! ברק יצחקי עם 1-0 לביתר ירושלים, פנדל מעורר מחלוקת. היה אחלה טיול. רק מה הבא, זה היה משחק בסוף, פרס הכל. אם אני חוזר 20 שנה אחורה, שיש לי את כל הידע ההיסטורי, כל המטען לגבי מה שקורה היום, שאני יודע שהיום מכבי חיפה היא אלופה בלתי מעוררת, ושגיידמאק ולוייב מחזיקים את הפועל וביתר, וכשאני יודע את כל הדברים האלה, אני לא בוחר בצורה שונה. רוצה לגמור אותנו, תגמור אותנו דקה 60, למה אתה נותן לנו לסבול עד דקה 90? דקה 60 שופט פנדל שלא היה, וזהו.